השיעורים מוקדשים לעילוי נשמת משה בן שלמה מרדכי. אם כן, רבותיי, אנחנו עוסקים בשבועיים האחרונים, עסקנו בשאלה של משמעות של מכירה עם התחייבות למכירה חוזרת. האם לראות את זה כשתי מכירות נפרדות, או לראות את זה בעצם כהלוואה? זו הייתה השאלה, ודיברנו על זה שיש פה נפקמינה לעניין ריבית. האם אנחנו נראה את השימוש בקרקע כריבית, כן, כגון כאשר ראובן מוכר קרקע לשמעון ושמעון מתחייב למכור אותה חזרה לראובן, אז אם אנחנו נאמר שבעצם יש פה הלוואה ולא מכירה, כי כאשר ראובן מכר קרקע לשמעון, כן, אז בעצם המטרה של ראובן הייתה לקבל הלוואה, זו הייתה בעצם המטרה האמיתית, לקבל הלוואה, וכאשר שמעון מוכר חזרת הקרקע לראובן, הוא בעצם פורע את ההלוואה. ואז נמצא, אם כן, שכאשר שמעון יושב בקרקע ואוכל את הפירות, זו בעצם ריבית שהוא קיבל על הלוואה שנתן לראובן. זה אם אנחנו נראה את העסקה הזאת, תודה רבה, כעסקה בעצם של הלוואה. אפשרות נוספת לראות את זה כשתי עסקות של מכירה. הייתה עסקה א' של מכירה של ראובן לשמעון, ועסקה ב' של מכירה של שמעון לראובן, ואז אם כן אין פה שום בעיה של ריבית. זה האפשרות. ואנחנו ראינו בשבוע שעבר את דברי המחנה אפרים, שלפי המחנה אפרים יוצא שיש כמה מצבים. אם היה הקונה מעצמו אומר אני אחזיר לך, במצב הזה ברור שמדבר פה במכירה, כי ההבטחה הזאת של הקונה היא רק הבטחה, זה לא תנאי. אם מצד שני, אם המוכר אמר תחזיר לי, אני נותן לך אבל תחזיר לי כשאני יהיה לי כסף, והקונה לא הגיב, בעצם המוכר לא ידע האם הקונה מסכים לתנאי או לא מסכים לתנאי, בזה ודאי שלא הייתה גמירות דעת של המוכר למכור. זה המקרה, מי שזוכר, המקרה של נבלה, של אותה אחת שביקשה מהשליח שיקנה לקרקע, והוא אמר שאם יהיה לי כסף אני רוצה את זה חזרה, לא שמע את תגובתו של הצד השני, בזה ודאי שלא הייתה כוונה למכור, כי המוכר לא היה ברור לו שהצד השני מסכים לתנאי. כאשר יש פה תנאי של שני הצדדים שיתנו אחד עם השני, אז פה אמר המחנה אפרים שפה זה כן עכשיו מכירה עם תנאי, אבל גם בתוך זה, בתוך מכירה עם תנאי, היו שני מצבים. היו מקרים, או יש מקרה שבו זה מכירה עם תנאי, שמשמעותו שכאשר מחזירים את הכסף מתבטל את המכירה למפרע, ויש מצב שבו זה רק מכאן ולהבא. ובזה אמר המחנה אפרים, שאם הוא אמר על מנת, ככה הוא, בצורה הזאת הוא מוכר, הוא אומר לו, כן, אני נותן לך את הקרקע, מוכר לך את הקרקע, על מנת שכאשר יהיה לי כסף, אתה תחזיר לי, היות שיתנו בעל מנת, להחדוש את המחנה אפרים, שזה מתבטל, המחירה התקפה כמובן, כי הצד השני הסכים, וזה רק מכאן ולהבא. כלומר, כשיחזיר את הכסף, מכאן ולהבא, זה יהיה שייך עכשיו בחזרה למוכר, אבל עד אותו זמן המכירה הייתה בתוקף. הוא מביא לזה ראיות, אנחנו מוצאים, כן, שאדם נותן לולב מתנה למת להחזיר, וכאשר מתקיים התנאי, זה לא שמתברר למפרע שלא היה כלום, אלא עד אותו רגע זה הייתה מכירה בתוקף, כי אם מתברר למפרע שלא היה כלום, אז לא יצא ידי חובה כשהוא נתן לו את האתרוג. ואותו דבר גם בפדיון הבן וכן הלאה. אחת הדוגמאות שמביא באמת זה עניין של פדיון הבן, שזה מופיע כאן במקור 7 בדף הישן שקיבלתם, מקור 7, כן?
מותר להתנות אימו, עם הכהן, ולומר, הילך חמש שלעים בפדיון בני, על מנת שתחזירם לי. כך אומר לכהן. אומר הרשב"א, זה מותר. ודווקא בעל מנת, משום דה אומר על מנת, כי אומר מעכשיו, כמו שאמרנו, אבל אומר אלה חמש שלעים בפדיון בני, אתה תחזירם לי, וכיוצא בזה שלא מנת, אין בנו פדוי. אבל בכל אופן, בעל מנת מותר. למה? מתנה על מנת להחזיר, התקפה, מתנה בתוקף עד אותו רגע שמחזיר. אז אותו דבר גם במחירה של קרקע, אומר המחנה אפרים, אם אדם מוכר קרקע ומתנה עם הקונה, שכאשר יהיה לו כסף, הוא ירצה לקבל את הקרקע חזרה, ואומר בלשון שעל מנת, אני מוכר לך על מנת שכשיהיה לי כסף, תן לי זה חזרה, המחירה תקפה עד אותו רגע שמחזיר את הכסף, ואז זה חוזר בחזרה למוכר. נפקמינה שמותר לקונה לאכול מהפירות של הקרקע עד שיחזיר בחזרה, כי זה שייך לו, הקרקע שייכת לו עד שהוא מחזיר אותה חזרה. זה מה שאומר המחנה אפרים. באותו מחיר? נדבר על זה, נדבר על זה. כן, שאול. רק שנייה, שאול, כן. קרקע מצד אחד חוזר הכסף, מצד אחד חוזר הכסף. כן. בפדיון בן, מה חוזר? לא משנה, הבן לא חוזר, הכסף, החמישה סלעים חוזרים. אז זה, כן, מתנה, מתנה להחזיר, התורה תראה את זה גם כן. הוא נתן לו, אחר כך הוא מחזיר. בסדר, מסכים איתך שיש פה קושי בחינת הרעיון של הדבר, בסדר, ככה הוא כתב. שמשון, כן. אז יש מקום לחלק, אולי נדבר על זה, יש מקום לחלק. כן, אז רבותיי, אם כן, מצד שני, אנחנו מוצאים גמרא שלכאורה סותרת את זה. וזה דין בתי ערי חומה. שהזכרתי אותו בעבר, אני רץ שם בפנים. מה זה בתי ערי חומה? אומרת המשנה, מקום מספר 8. המוכר בית בתי ערי חומה, הרי זה גואל מיד וגואל כל 12 חודש, הרי זה כמין ריבית ואינו ריבית. מה הדין פה שהתורה אמרה בבתי ערי חומה? שאדם שמכר בית, אדם שמכר בית בעיר מוקפת חומה, יש למוכר אפשרות לגאול את הבית בחזרה בתוך 12 חודש, דהיינו לשלם כסף, את הכסף שהוא קיבל, להחזיר בחזרה לקונה, והקונה צריך להחזיר לו את הבית. אומרת אם כן הגמרא על זה, המשנה אומרת על זה, זה כמין ריבית ואינו ריבית. אומרת על זה הגמרא, ואתניה הרי זה ריבית, בשורה השנייה, ואתניה הרי זה ריבית גמורה, אלא שתורה התירתו, כלומר יש ברייתא שאומרת שזה לא רק כמין ריבית, זה ממש ריבית דאורייתא, אלא תורה התירה פה את הריבית. אמר רבי יוחנן קשיא, הרבי יהודה והרבנן. מהי המחלוקת של רבי יהודה ורבנן? מסביר רש"י, תראו מקום ברש"י כאן, מתניתין רבי יהודה היא, דאמר צד אחד בריבית מותר, דריבית הבאה על ידי מכר, קרי צד אחד, משום דאין בא לידי ריבית משני צדדים, שאם לא יגאלנה ותחלט לו, אין כאן ריבית. אבל הלוואה ודאי באה לידי ריבית שאינה נחלטת לעולם. הסביר אם כן את העניין. בדרך כלל בהלוואה, תמיד זה ריבית. אם אני נותן כסף למישהו, 100 שקל, ומתחייבות שהוא יחזיר לי 110, זה ריבית. באיזה כיוון שתסתכל על זה ריבית. זה התורה אסרה. אבל פה בעסקה של בתי ערי חומה, זה לא בטוח שיהיה ריבית, תלוי. אם המוכר יחליט להחזיר את הכסף לקונה ולממש את האופציה הזאת שיש לו לקנות חזרה, אז מתברר למפרע שלא הייתה מכירה, ומתברר למפרע בעצם שמה שגר הקונה בקרקע, בבית הזה, במשך כמה חודשים עד שנה, בעצם הוא גר בבית ששייך למוכר, והוא נהנה מהבית שייך למוכר, למה? בתמורה להלוואה שנתן למוכר, שעכשיו המוכר מחזיר לו אותה, זה ריבית. אבל יכול להיות שהמוכר יחליט שלא ממש את האופציה, ולא לגאול את הקרקע. ואם לא יגאל את הבית, ואתה לא יגאל את הקרקע, היא תישאר שייכת לקונה. ואז לא הייתה פה שום ריבית, הייתה פה עסקת מכירה כשרה לכתחילה. זה נקרא צד אחד בריבית. יש פה שתי אפשרויות, שעל פי אפשרות אחת תהיה ריבית, על פי אפשרות שנייה לא תהיה ריבית. צד אחד בריבית לפי רבי יהודה מותר מדאורייתא. לפי זה אמרה המשנה, הרי זה כמין ריבית ואינו ריבית. זה נראה כריבית, אבל זה לא ריבית.
אבל חכמים סוברים שגם צד אחד בריבית אסור. ולפי דעת חכמים, אומרת הברייתא שיש כאן ריבית גמורה, למרות שזה רק צד אחד בריבית, כי כמו שאמרנו, אם המוכר לא יבחר לממש את האופציה שלו לרכוש את זה חזרה, אלא יחליט להשאיר את זה אצל הקונה, אז אין פה שום ריבית. אבל היות שאם כן יממש את האופציה, אז נדבר שיש פה ריבית, לכן זה נקרא צד אחד בריבית שהוא אסור מהתורה. ועל זה אמרה הברייתא שבבתי הרי חומה יש פה ריבית שהתורה התירה. מה בכל אופן רואים מכאן? רואים מכאן שכאשר המוכר מחליט לממש את האופציה, אז מה, איך אני רואה את זה? האם זה בטל, המחירה בטלה למפרע, או רק מכאן או לאבא? מה אתם אומרים? מה רואים מכאן? מה? למפרע. כי אם זה היה בטל מכאן או לאבא, לא הייתה בעיה של ריבית. כי מה הבעיה של הריבית? הבעיה של הריבית היא שהקונה מתברר למפרע שהוא אוכל פירות ששייכים למוכר. זה רק אם אני אומר שמתברר למפרע שהמחירה בטלה ולא הייתה מחירה בכלל. אבל אם המחירה בטלה רק מכאן או לאבא, כלומר, ועד הרגע כשהמוכר החזיר את הכסף לקונה, הקרקע שייכת לקונה, אין פה שום בעיה של ריבית, יש פה שתי מחירות נפרדות, נכון? זאת אומרת, מבתי הרי חומה אנחנו רואים שלכאורה שמחירה עם אופציה להחזרה היא בטלה למפרע. אז כן, לכאורה זה סותר את מה שאמר המחנה אפרים, שאמר שזה רק נקרא מכאן ולאבא. אומר המחנה אפרים, תראו בחזרה במקום מספר 6, מקום מספר 6, כן, בפסקה שמתחילה במילים שכל שמחר הוא נתן, כן, פסקה שמתחילה במילה שכל שמחר הוא נתן, בפסקה השנייה מסוף מקור 6, כן, באמצע הפסקה יש פה 3 נקודות, כן, שורה שמתחילה במילה חדש, 3 נקודות, ולא דמי, למד דלת, ולא דמי, יש לכם? מה? ולא דמי במקום מספר 6, מקום מספר 6, כן, לפני סוף הפסקה שנייה מהסוף, באמצע הפסקה, מילה שורה שמתחילה במילה חדש, 3 נקודות, ולא דמי. ולא דמי לבתי הרי חומה. דאמרן עלה, דאה וצד אחד בריבית, דמשמע שכל שהחזיר הדמים הרי המקח בטל מעיקרה, דהתם כל שהחזיר הדמים, הדרה הבית ממילא, ואין צריך להקנותו קניין חדש, וכדמוך חתם במתניתין היה נתמן ביום י"ב חודש ועין אותם, משום דתחילה, עדת הדעה חינכית, שאם יביא המעות שיהיה המקח בטל. ועודנחי באומר, ועודנחה באומר, הבית מכורה לך, ולך שיהיו לך מעות תחזירם לי, כיוון שלא יתנה בדרך תנאי, הרי זה כמי שפרש ואמר, שאם יביא המעות, שיהיה המקח חוזר לבעליו. רוצה לומר, בבתי הרחומה זה שונה, כי שם התורה בעצם לא הצריכה, לא חייבה את המוכה, את הקונה, לעשות קניין חדש בשביל להחזיר את הקרקע למוכר. אז שם באמת אני רואה שזה בטל למפרע. מה עם הפירות בתקופה הזאת? ולכן ממילא הפירות שאכל הקונה הם בעצם ריבית, אלא שהתורה התירה. זה ריבית שהתורה התירה. אבל במקרים שהוא אומר על מנת, אז שם יש לו לעשות קניין חדש, ולכן זה רק מכאן ולהבא. ואז הפירות בכלל לא ריבית. זה מה שיוצא לפי המחנה אפרים. הגידולי תרומה חולק על זה. והגידולי תרומה אומר שתמיד זה בטל למפרע. תמיד זה בטל למפרע. תראו מקום מספר 8. לכן, מקום מספר, זה צלו 9. כתוב 8, צלו 9. בסדר? גידולי תרומה, גידולי תרומה זה על, זה ספר, זה חיבור שכתב על ספר התרומה. בעצם חיבור שכתב על ספר התרומה, כ-118. לכן נראה לי. למה שכתב בהלכות מכירה. המכר קיים ויחזיר. כשיתנה, חוזר על מה שכתב בתחילת דין זה, מי שיקנה לחברו ויתנה עליו על מנת שתיתן מקח זה או תמכרה לפלוני, ועלה גם וכן המוכר, דהיינו שמע בלשון תנאי, שוב על מנת. וכן דקדק עוד באומרו, במחר קרקע לחברו ויתנה המוכר ואמר ללוקח, וכיוון שאמרו בלשון תנאי, הרי זה כשאר תנאים דאלמה, שהמקח עצמו נגמר, והמוכר כיוון להקנות, והתנאי הוא דבר נוסף על עצמות המקח, אלא שכיוון שהתנאי הוא על מנת שיחזירהו לו, כשיהיו לו מעות ואין בזה זמן קבוע, כי עד יום מיטת המוכר יש לו זמן, לפיכך הפירות שמי שמוכר. כלומר, אסור לקונה לאכול פירות. ונפקים לה שבמיטת המוכר בלי החזרת המעות, ללוקח, אז יגבר המכר לחלוטין. כי אין לו מקום לתנאי וכו'. אבל לפני כן, המוכר אוכל פירות ולא הקונה,
כי אם יחזיר את הכסף לפי הגידולי תרומה, המחירה בטלה למפריע. לכאורה קשה, לפי שיטה זו, איך מועיל בכהן, פדיון הבן, איך מועיל בלולב, ששם נותן למתנה מעט להחזיר, ושם אני אומר שזה לא בטל למפריע, שם זה רק מכאן ולאבא. איך הדבר הזה מועיל? כן? אז צריך לומר שיש הבדל בין מצוות לבין, לבין הדברים האלו, שבמצוות ברור לכל שהכוונה היא, הכוונת הצדדים היא לקיים את המצווה. זה כוונת הצדדים, ולכן ברור להם, ברור שהכוונה היא שזה יהיה תקף עד, עד אותו רגע שיקיים את המצווה, ורק בטל מכאן ולאבא. אבל כאן, במקרה הזה, יותר מסתבר, כך יגיד הגידולי תרומה, יותר מסתבר שהכוונה של הצדדים היא מתן להלוואה, ולא ל, לא למשהו אחר, כי לא מסתבר שאדם ימכור קרקע, גם מבחינת המחיר. לא מסתבר שאדם ימכור קרקע, הרי הוא שילם, כמה הוא שילם? הוא שילם את מחיר הקרקע, נכון? מה? מחיר השוק של הקרקע. הוא לא שילם מחיר של 5 חודשים. הוא שילם מחיר של הקרקע, מחיר מלא של הקרקע. אז אי אפשר להגיד שהכוונה כאן הייתה למכור ל5 חודשים. הכוונה הייתה בעצם להלוואה פה. ולכן אני אומר שזה בטל למפריע. בסדר? וזה שימשו תשובה למה שאתה שאלת. במצוות אני אומר, ודאי הכוונה הייתה שיוכל לקיים מצוות נטילת לולב. הכוונה הייתה שיוכל לקיים מצוות פדיון הבן. לכן פה ודאי אני אומר שזה תקף עד אותו רגע שמחזיר, וכשמחזיר זה רק מכאן ולאבא מתבטל. זה הקנייה חדשה, זה לא מתבטל למפריע. אבל פה מה נגיד? שבאמת הייתה פה כוונה אמיתית למחירה לזמן? לא יכול להיות. בגלל שאם אדם מוכר לזמן, הוא לא משלם מחיר של קרקע למחירה לצמיתות. זה לא מחיר. בדיוק ככה, לכן אני אומר שהכוונה הייתה להלוואה בדיוק ככה. לכן זה היה כוונה להלוואה. ולכן זה בטל למפריע. זה ההבדל בין המקרים. זאת אומרת, גם לפי המחנה אפרים, זה לא שאי אפשר להתנות שהם יקנו לאבא. אבל היותר סבירות, הסבירות היותר גדולה, שהתכוון פה להלוואה ולא למחירה. זה מה שיגיד הגידול לתרומה בדבר הזה. יכול להיות שהמחלוקת הזאת תלויה בעוד שאלה, שזה מופיע עכשיו בדף החדש. כן, אלי, כן. כן. אבל שם זה לא מחירה, שם זה הלוואה. שם זה הלוואה, זה משהו אחר לגמרי. שם זה הלוואה, פה אני מדבר על מחירה. שם זה הלוואה. אז זה לא מחירה? על מנת שתחזירי לי מה? אוקיי, אז זה תהיה אותה שאלה. בסדר, מחירה לזה, אותה שאלה. נכון. אז זה תהיה אותה שאלה, נכון? איך לראות את זה? איך לראות את זה? נכון. אבל רב שלמה זלוויבך מדבר על זה, כן? זה שאלה מעניינת. זה שאלה מעניינת. אז לכאורה, אם נגיד שזה מכירה, אז אפשר בעצם לעשות, לעקוף את איסור ריבית, נכון? ולהגיד, אני עכשיו, אני מוכר לך עכשיו שאה חיטים, כן? על מנת שתחזיר לי 2 שאים חיטים. נכון? אז זה מחירה בתנאי. ואז בעצם אתה עשית פה ריבית ועקפת את האיסור. נכון? כי עשית במקום על המחירה. ואז אפשר יש פה עכשיו דרך לעשות הלוואה בריבית בצורה מתוחכמת, כדי להגדיר את זה כמחירה. אבל טוב, אז זה לא... יכול עם גוי, אז זה... עם גוי זה סיפור אחר. בסדר. אז הדבר הזה נדבר. הדבר הזה נדבר. האם אנחנו מתייחסים פה למה שכוונתו של אדם בלב? עד כמה? תראו רבותיי, יש גמרא מקום מספר 9. זה 9, פה רשום 9, כן? נראה לפי מה שרשום. 9, בדף החדש. בדף החדש. פה עוסקים בנושא של שומה, של קרקע שנלקחה כמשכון. ראובן נלווה כסף לשימון. ושימון אין לו עכשיו כסף לפרוע את החוב. אז ראובן גובה את הקרקע שלו בחובו. עד כאן הכל ברור, כן? אז ראובן עכשיו קיבל קרקע, במקום לקבל את הכסף חזרה משמעון, קיבל קרקע, בסדר. ומה קורה עכשיו כששמעון יש כסף? האם הוא רשאי או יכול לכפות על ראובן להחזיר לו את הקרקע? הוא ייתן לו את הכסף ויתבע מראובן, תחזיר לי את הקרקע חזרה. בסתם, ברירת המחדל. אומרת הגמרא, אמרי נהרדעא, שומה הדרה
עד תריסר ירחישת. ויש לה, ללווה יש שנה, 12 חודש, אם ירצה להחזיר את ההלוואה ולקבל חזרה את הקרקע שגבה המלווה בחובו. תקנה, תקנה, תכף נראה. ואמר... איך שירצה, לא משנה. מה שירצה יעשה. מה שירצה יעשה. מה שירצה יעשה. זה לא, מבחינת המלווה זה לא משנה. ברור, אחרי שלגבה, מיד שגבה המלווה את החוב. עכשיו הרגע, עוד לא משאירה, עוד לא סיימנו. כן, אבל עוד רגע, זה לא סיום, עוד רגע. אמר המאמר, אנא מן ההר דה אנא, וסבירה לי שומה הדר לעולם. לא רק 12 חודש. והלכתה שומה הדר לעולם, משום שנאמר, ועשית הישר והטוב. כבר בעצם יש פה כפייה, על ועשית הישר והטוב. אומרת את זה הגמרא כך, פשיטה שמו לי לבעל חוב, ואז על איהו ושמע לבעל חוב דידי. מה קורה עכשיו ככה? המקרה עכשיו יותר מורכב קצת. כן? ראובן הלווה לשמעון, בסדר? ושמעון לא היה לו מה לשלם, אז עכשיו גבה ראובן את הקרקע משל שמעון, אבל ראובן יש לו חוב כלפי לוי. ואין ללוי, ואין לו כסף לשלם ללוי, אז הוא נותן ללוי את הקרקע הזאת. עכשיו בא שמעון. רגע, לא מחר, אל תקלקל את המקרה, זה המקרה. אחר כך יהיה את המקרה שלך, אבל זה עכשיו מקרה אחר. כן, עכשיו, כן, עכשיו כך. עכשיו בא שמעון, הוא מחזיר את הכסף. מחזיר את הכסף לראובן, וראובן רוצה עכשיו להוציא, בעצם שמעון רוצה את הקרקע שלו. הוא אומר עכשיו בעצם, את הכסף הזה תן ללוי, או שהוא ייתן בעצמו ללוי, ויוציא את הקרקע מלוי. יכול שמעון להוציא את הקרקע מלוי? אומרת הגמרא, כן, לא עדיף את, אמרינה לא עדיף את מגברה דעתית מיני. אתה לוי לקחת מראובן, ראובן היה חייב להחזיר את החוב, את הקרקע, סליחה, אם היה מקבלת כסף חזרה, אז גם לוי, שהוא גם בעל חוב, גם הוא צריך לעשות אותו דבר, ואז יוצא ששימון יכול להוציא את הקרקע מלוי ולקחת חזרה. רגע, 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 זה הלוואה, זה בעל חוב, חכה. רגע, הנה עכשיו, עכשיו. סבלנות רבותיי, חשיד עכשיו. כן? זבנה, אורתה ויהי במתנה, אם הוא מחר הוריש או אפילו נתן במתנה, ודאי הני מעיקרה דעת הדער הנחות ולאו דעת הדזוז הנחות. במקרה הזה אי אפשר להוציא מלוי. אם לוי היה יורש של ראובן או שקנה מראובן או אפילו קיבל במתנה מראובן, אי אפשר להוציא מלוי. מה ההבדל? ההבדל הוא פשוט. במקרה של בעל חוב, כשלוי הוא בעל חוב, מלכתחילה כוונתו של לוי הייתה לקבל כסף, לא לקבל קרקע. את הקרקע הוא גבה מראובן, היות שראובן לא היה מה לפרוע. אז עכשיו היות שאפשר להחזיר את הכסף, הכל חוזר בחזרה למצב הראשוני. אבל במקרה של מכירה, של מתנה או של ירושה, הכוונה הייתה לקרקע. פה אי אפשר להוציא את זה ממנו. כך אומרת הגמרא. זה היגיון, יש פה הרבה היגיון בדברי הגמרא. עכשיו יפה. שואלים על זה תוספות, מקור 10, שואלים תוספות, איך יכול להיות, יש לנו כלל, אדם לא יכול למכור יותר מה שיש לו. נכון? נכון או לא נכון? אדם, האם אדם יכול למכור יותר ממה שיש לו? מה? אדם לא יכול למכור יותר ממה שיש לו. כן? אבל, כן, אז שואל עכשיו תוספות, אם כן, איך יכול להיות שכוחו של לוי יהיה חזק, הקונה יהיה חזק יותר מכוחו של ראובן המוכר? הרי אצל ראובן המוכר בעצם כל המחזקות שלו בקרקע הייתה על כרי תרנגולת. יכול היה כל רגע לבוא שמעון, לתת את הכסף ולקבל את הקרקע חזרה. אז איך הוא יכול למכור את זה ללוי במכירה מוחלטת? הרי הזכות של ראובן הייתה זכות קלושה. אדם לא יכול למכור את מה שיש לו. כך שואלים תוספות. כן? מקום מספר 10. ואם תאמר, ומאי לו מהדר מהמחר ראשון לשני כל זכות שתבוא לידו. כלומר, הראשון, כן, לא יכול למכור את מה שיש לו. ויש לומר, דראשון מן הדין נמי אין מחזיר, שמחירו היא לו,
שהרי הוא אוכל פירות ולא נקיית, אלא משום ועשית הישר והטוב מהדר, ולכך שני לא מהדר. זה משה שבאל השאלה מה המקור של זה. בעצם מצד הדין הקרקע נחשבת בבעלות גמורה של ראובן, בבעלות גמורה, והראיה שמותר לו לאכול פירות. שהרי אם היינו אומרים שכאשר שמעון מחזיר את הכסף לראובן, ראובן צריך להחזיר לו בחזרה, כלומר מתברר למפרע שהוא לא בעלים על זה, הרי אסור היה לו לאכול פירות, כי נמצא שהפירות שאכל הוא אכל פירות ששייכים לשמעון, וזה יהיה ריבית. איך מותר לו לאכול פירות? על כורכך שבעצם מעיקר הדין יש פה מכירה מוחלטת, מכירה מוחלטת, זה שייך באמת לראובן, אלא שיש מצווה שלפנים משורת הדין ועשית הישר והטוב, שמחייבת אותו למרות שזה שלו, למכור את הקרקע בחזרה לשמעון כאשר יחזיר את הכסף. המצווה הזאת, השנייה, המצווה הזאת של מצווים משורת הדין, היא מוטלת על לא על המלווה. אם גם השני הוא מלווה, גם היא מוטלת גם על מלווה השני. אבל על הקונה, או על המוכר, או על המקבל מתנה, או על היורש, היא לא מוטלת המצווה. לכן הקניין שלהם הוא קניין גמור, בלי שום מחויבות להחזיר. כן, משה? אפשר להגיד שכשהוא נותן לו את הקרקע בגמור החום, זה בעצם מכירה על תנאי, כלומר מובנה, ואם התקנה הזאת היא באמת ההלכה, כן. כאילו מובנה בתוך המימוש, שזה מימוש, אני נותן לך את זה כמימוש במקום החוב, על תנאי שתוך שנה לא יהיה לי כסף. א', לא תוך שנה, אלא אמרנו לעולם. המסקנה היא לעולם. לעולם, לעולם. אבל אני יכול להסכים איתך, זה על תנאי, אבל מפורש כאן בסוגיה, לפי מה שהסבירו תוספות, ש... גם כאשר יחזיר את הכסף, אני לא רואה את זה כמתבטל למפרע, אלא רק מכאן ולהבא. כאילו זה היה מתבטל למפרע, אז מה היה הדין? היה אסור לראובן לאכול פירות של הקרקע. ומה יקרה אם הוא יבנה בית? מה יקרה עכשיו? יפה. מה יקרה? השאלה נשאלת, מצוין. מה קורה אם הקרקע הזאת השביחה בינתיים? בין אם הוא ישביח אותה, בין אם המחירים עלו. מה יהיה עכשיו הדין? תכף נראה את המחלוקת בדבר הזה. מה? למה תקנות לא אומרים שום תקנת השוק? כי תקנת השוק, תקנת השוק זה, לא תמיד יש תקנת השוק, בגלל שאם הוא ידע, אם הקונה ידע שהוא קונה, שהוא קונה מבעל חוב, אז כבר אין תקנת השוק. בסדר, אבל אוקיי, אבל לא תמיד ידע. פה זה יותר טוב, הסברה הזו יותר טובה, כי פה... פחות טובה. לא, כי פה זה לא מותנה בידיעה. כי זה לא מותנה בידיעה. הגמרא אומרת שזה עשית ישבה טוב. נכון, אבל למה לא למוכר? למה רק על הקונה? רק על מה פתאום, הוא לא מחויב, הוא קנה. מה הוא חייב לעשות את השעתו? הוא לא מלווה. המצווה היא על המלווה, לא? זה רק על המלווה? כן, רק על המלווה. רק על המלווה, כשהוא גבי בחובה. רבותה, אם כן, רק, כן. זאת תקנה. האם במצב שיש חוק מדינה, במדינה כזאת או אחרת, שהוא אחר? אוקיי, בסדר, אלכס, בוא לא נסתה כרגע מהמרכז שלנו פה. בסדר, זו שאלה. לא ניכנס כרגע לזה. הר"ן חולק על התוספות. הר"ן חולק על תוספות, כן? והר"ן, מקום מספר 11, אומרים, דקבע דתקון רבנן דשומה הדרה, אף כשהגביאו מתחילה, על דעת כן הגביאו, ועוד דקבע דבעל כוחו הדרה, ולא בידעת המקנה, או מן הטעם שאמרנו, או מפני הפקר בית דין, אינו בתחילת קנייה שיצריך שטר, אלא בביטל שומה ראשונה, וכל שיחזיר לו שטר ראשון חזרה שומתו. הר"ן רוצה לומר, לא צריך הקנייה חדשה, זה בטל אוטומטית. כך רוצה לומר הר"ן. לא צריך הקנייה חדשה, מעשה הקנייה של המלווה, אלא זה בטל אוטומטית, כך אומר הר"ן. אז לכאורה, יש בזה ריבית, לכאורה, כן? אלא שהר"ן אומר כאן, כן, או מפני, כן, על דעת זה, או מפני הפקר בית דין. אז אם זה צד הפקר בית דין, זה לא יודע, אבל לגבי הנושא של ריבית, אנחנו נראה תכף את הדבר הזה. כך אומר פה הר"ן. עכשיו, לגבי מה קורה אם זה יתייקר. בזה נחלקו המגיד משנה והראש. מה קורה אם זה יתייקר? אני לא שומע אם זה מתייקר.
אני מבין, אני מבין, אוקיי. אני לא חושב שזה מתייקר, זה לפני זה. העברתי לך את הקרקע בתור מימוש, כי אין לי כסף לזה, אוקיי? כן. בסדר? כן. אתה קיבלת את הקרקע, בנית. אוקיי. אני לא מדבר על המשפחה. בניתי, די, זה כבר שלי, עשיתי, ניהלתי, בניתי בית. איך אפשר בכלל בסיטואציה הזאת להגיד שזה חוזר? אז בזה זה לא יחזור. נכון, בזה זה לא יחזור. בזה זה לא יחזור. אבל אני אומר, קודם כל נראה מה קורה עם כשלא זה, אולי אפילו במעצמו זה לא חוזר, תכף נראה. אז כל שכן במקרה שלך. מה קורה אם זה ישביח מעצמו? רגע, אבל אני חושב שהתקלה כן. בגלל שאנחנו מדברים כאן על משביח מעצמה. אדם לקח את הקרקע הזאת ומהם משגיח אותה, כן, אז זה לא דיברנו. לא, הוא דיבר תקנת השוק על הקונה שקנה מהבעל חוב, לא על הבעל חוב עצמו. מה ההבדל בין השביחה? בואו רק, רבותיי, בואו רק נראה כל מה הדין בהשביחה, אחר כך נתווכח. רק נראה מה הדין בהשביחה מעצמה, אחר כך נראה מה קורה אם הוא ישביח. מה הדין בהשביחה מעצמה? עוד רגע, מה הדין בהשביחה מעצמה? הוא עושה את זה רגשי, זה... בלי הבית עלה מיליון, עכשיו מיליון 100. עוד רגע. אם ישביך, אבל ממיליון למיליון 100, זה דבר, מה זה? זה חוץ בחלק הרגשי, שהשקעת מגרדת בבית הבית. לא, ניצלתי את זה. מה שאני מעשית? לא שאני מעלה לבד, השקעת... מצבי לרעה, במירכאות, אבל כבעל הקרקע כבר, הקרקע עברה אליי, אני רוצה את מה שאני רוצה, איך אחרי זה? הרגע, רבותיי, אתם מתווכחים הרגע, אולי הדבר לא נכון. מוישה, מי אמר שהיא חוזרת? מי אמר שאת היא חוזרת הקרקע? עוד רגע. מי אמר שהקרקע חוזרת בכלל במקרה הזה? במקרה שבנה. מה קורה אם נתייקרה מעצמו קודם כל? אומר המגיד משנה, כן? אומר המגיד משנה, מקור 12, ואם נתייקר מאליו ועמד ממנה ל-200, אין לו אלא מנה. שאם אתה אומר נוטל 200, נראה כנוטל שכר מאותיו. וכן אני אומר שאם מוזלה אין כופין להחזירה, אלא אם כן נותן לו כשיעור חובו ופשוטו. מה רוצה לומר? אם הקרקע התייקרה ועכשיו יש שם 200, כמה יקבל המלווה תמורת הקרקע? יקבל רק מנה ולא 200. למה? אומר על זה המגיד משנה, מה הסיבה? רגע, אבל רגע, אני רואה מה ההיגיון שלו. ההיגיון שלו, הוא אומר שאם אתה אומר נוטל 200, נראה כנוטל שכר מאותיו. למה נוטל שכר מאותיו? בגלל שבעצם החוב היה של 100, החוב היה של 100, ועכשיו הוא נוטל לו 200. נוטל לו 200. אז נראה... אז יפה, זאת אומרת מה... יש בעיה, צריך ללכת לכפרת אבונות, אז מה בעצם רואים? זמן החזרת החוב הוא נתן לו 100, הוא נהיה בעלים, המלווה נהיה בעלים באותו רגע, ובאותו רגע גמרנו, מת העולם. יפה, זאת אומרת שרואים שלפי המגיד משנה, ככה נראה, כן? שלפי המגיד משנה, אז בעצם אין פה... אין פה מצב של מחירה חדשה. כי אם היה מצב של מחירה חדשה, אז אין בעיה. אין בעיה, הוא עכשיו קונה קרקע. הקרקע קודם הייתה שווה, עכשיו יש 200. אתה רוצה לקנות קרקע של 200, תשלם 200. נכון? איך אתה רוצה לקנות קרקע של 100? קרקע שווה 200, לשלם רק 100? כן? זה אי אפשר. אבל לפי המגיד משנה, יוצא שאין כאן מחירה חדשה. אין כאן מחיר חדש, יש כאן בעצם ביטול, יש עכשיו ביטול, ואז נמצא אם כן, שכאשר אני אומר שהוא נוטל 200, כן, אם נוטל 200, נראה כנוטל שכר מאותיו. עוד פעם, אני חוזר, לפי המגיד משנה, הוא לא יכול לקבל 200. למה? כי אם הוא יקבל 200, אז נמצא עכשיו שבעצם הוא קיבל יותר מה שהוא נתן, נתן 100 וקיבל 200. אם נגיד שיש פה מחירה חדשה, מה? איזה עסקה? אנחנו לא מדברים על אותו סיפור פה. על המדברים, על ההלוואה הראשונית. לא, הלוואה הראשונית. הלוואה הראשונית. כשאני נותן לך את הקרקע בתמורה לחוב, כן. הקרקע שווה 100 כמו שהבאתי לך. ברור. נכון? ברור, כן. כל הסיפורה מכאן והלאה. נכון. נכון? אם זה יתייקר, נכון. נגיד שיתייקר ל-200, אני אעזיר לך חצי קרקע.
תחזיר לי חצי קרקע. לא. נגיד שלהלכה של השורה האחרונה חוזרת לעולם, נגיד שיש לה תוקף. אני בכלל לא מניח אפשר לחיות עם הלכה כזאת, אבל אני חושב שזה תוקף. כן. אבל הקרקע במועד ההחזרה, או במועד ביטול המשקול הזה, ההשארה של המשקול, כן. באותה נקודה הזמן, זה שווה כפול. כן. אז בוא נסביר לך, אז מה יקרה? מה זה אומר? זה אומר שבעצם אותו ראובן שנתן הלוואה לשמעון, הוא קיבל ריבית גדולה מאוד. בגלל שעכשיו מה יש לו? רגע, שנייה. או, יפה, רגע. אז יצא, למה זה בגלל? בגלל שיש לו עכשיו את המאה ועוד חצי קרקע. החצי קרקע זה ריבית. אלא מה? אם באמת לפי שיטתך שזה עכשיו הקרקע שלו השביחה, אתה צודק? נראה שהמגיד מי שתפס, שזה לא הייתה מחירה ממש. בדיוק, זה לא מחירה ממש. וזה לא הקרקע שלו בכלל. לא הקרקע שלו. ולכן ממילא עכשיו הוא יקבל 200, יש פה ריבית, הוא נתן 100 וקיבל 200. הראש אומר כמוך. הוא בעצם לא נותן לו את הקרקע כמימוש חוב, אלא באותו רגע הוא בעצם נותן לו את זה כמשכון. נכון, בדיוק ככה. נכון מאוד, צודק, נכון. נכון, נכון. או כמחירה, או כמחירה על תנאי, או כמחירה על תנאי, שמשמעותו שאם יחזיר הכסף, יתבטל הכל למפרע. גם יכול להיות. כן? בכל מקרה, בין כך ובין כך, כשמחזיר, אני רואה את זה כאילו לא הייתה מחירה בכלל. הראש אומר אחרת. הראש אומר מקום מספר 13, אומר על זה, ופה כבר מתכוון למה ששאלת. אומר הראש, אדם רינן, דשומה אדר, דשומה אדר, היינו דווקא, ושלא השביח המלווה. בסדר? שאלת מה קורה אם הוא בנה? ושלא השביח המלווה. או שלא נתייקרו הקרקעות. אבל נתייקרו הקרקעות, לא מסתבר כלל שיצפה עלוי וכל ימיו מתייקרו הקרקעות, שיפדה הקרקעו, והיא כאן נלדל בפני לווין. אומר, אם תגיד שגם שיתייקרו הקרקעות, הוא יקבל את הקרקע חזרה, כן? אז עכשיו הוא יחכה עד שהוא ישביח, או עד שהקרקע תתייקר, ואז הוא יקבל את הקרקע חזרה. כך אומר הראש, כן? זאת אומרת, אבל מה יוצא מכאן? שאם ירצה לקבל את הקרקע חזרה במחיר הגבוה, יוכל. יוכל. רק אי אפשר לכפות עליו את זה. זאת אומרת, אי אפשר עכשיו לכפות על המלווה, להחזיר את הקרקע במקרה שהיא הושבחה, בגלל שיש פה חשש שהלויבה ימתין עד שהקרקע תשביח ואז ירצה אותה חזרה. כן? זה מה שהוא אומר. וכך פוסק השולחן ערוך. מה? אפשר לכפות עליו להחזיר, אבל במחיר החדש. במחיר החדש אי אפשר. כן. אומר, תראו מה פוסק השולחן ערוך. שולחן ערוך מקום מספר 15. ואם ישביח מאליו, כהון שנתייקר, אינו נותן אלא דמי חובו בלבד. כן? שזה כמו שאמר מי? כשיטת מי זה? כמגיד משנה. ויש אומרים, דאם הוציא עליה והשביחה, לא הדרה כלל, שזה מה שרצית לומר, ואם נתייקרה, לא הדרה אלא כשעת היוקר. כלומר, אם התייקרה, אז אי אפשר לכפות על המלווה להחזיר את הקרקע במחיר הראשוני. כן, אפשר. אי אפשר לכפות עליו. מה? אפשר לכפות, אבל במחיר החדש. במחיר החדש. אי אפשר לכפות במחיר הראשוני, אלא רק במחיר החדש, בדיוק ככה. שזה ריבית. בדיוק ככה. ויוצא מכאן, שלפי הראש, זה לא ריבית. זה לא ריבית. יש פה שני מצבים. שני מצבים יש פה. זה הראשון. אז לא הדרה כלל. נכון. זה מקרה שמה שם אומר שהוא שונה בית. לא חוזר בכלל. לא עוסקים פה בתי רחומה, עוסקים פה בהלוואה. עוסקים בהלוואה פה, לא כתוב. הוא קיבל את זה עכשיו. זה לא מחירה קבועה. מחירה קבועה.
מחירה קבועה. אם הוא קבועה, יפה. לכן אומר הראש, ואם נתייקרה, זה עכשיו מקרה נוסף. מקרה שהתייקרה מעצמה, לא הדרה אלא כשעת היוקר. זאת אומרת, אתה לא יכול לכפות, עכשיו על המלווה, להחזיר את הקרקע בתמורת המחיר הראשוני, אלא רק או חצי קרקע, יחווה, או את כל הקרקע במחיר כפול, אחד מהשניים. או חצי קרקע, או את כל הקרקע במחיר כפול. זה לא משנה. את כל הקרקע במחיר כפול. הוא חייב? ודאי. ייתן לו, חייב. אם הוא ירצה לשלם, את המחיר הכפול, בבקשה. בבקשה, זה מה שיוצא. עכשיו, מה רואים מכאן? מה נקודת המחלוקת כאן בפשטות? השאלה היא איך לראות פה את כל המהלך הזה. האם לראות את זה כמחירה חדשה, ואז אין בעיה שהוא שלם עכשיו 200, למרות שהקרקע מלכתחילה הייתה שווה 100, או לראות את זה לא כמחירה חדשה, אלא בעצם כמשהו על תנאי, שהכל מתבטל למפרע, ובאמת שלא הייתה מחירה. ואז יש פה בעיה של ריבית. ככה לכאורה רואים פה בדבר הזה. כן, יעקב, רוצה לומר משהו. הנה, יעקב רוצה לומר משהו, כן. שנייה. או, מעולה. אבל יש לך רק 3 דקות למעלה, אתה לא רוצה. חייב להחזיר, משמעות הזאת היא שיש כאן אפשרות לעסקה לצורך ריבית. אם הוא לא חייב להחזיר, באמת אפשר לראות לעניין הזה כמכר. ככה התחלנו. בינתיים הסתבכנו כהוגן. אני חושב שזה הקריטריון היחיד. אני רוצה להסביר. העניין של הריבית מלכתחילה. שימו לב שאין מקרה שבו התורה או ההלכה בעצם. התערבה בצורה כל כך מגיפה כמו בריבית. בדרך כלל כל אדם שעושה תנאי שבממות נאו קיים, אפילו עד שביעית אפשר להתנות. אין שום בעיה לעשות הסכם ששביעית לא אפשרי. אפילו על זה. רק על ריבית התורה, ההלכה בעצם, והתורה ההלכה, התורה שבעל פה בעיקר, החמירה כל כך שאנחנו נדמים לעניין הזה של ההחמרה הזאת. עברה מהרבה מעבר לעניין של התורה, שבה מותר, הקרבה אסור אך ורק ריבית קצוצה. אבל כל ענייני המכר שאנחנו דנים בהם, אין שום בעיה של עסקה מדרומה. ולכן, מכיוון שיש לנו מצב שבו שזו התערבות בין שני אנשים שרוצים לעשות את זה, זה לא פשוט. גם המלווה שרוצה ללוות את הכסף, וגם הרובה שרוצה ללוות את הכסף, הם נזקקים לעסקה הזאת, ושניהם רוצים בך. לכן החשש הגדול שלנו שתמיד יהיה חיפוש דרך לעקוף את הדרך. עוד לא דיברתי שאלה למה התורה, אבל זה סיפור בנפרד. יש לי תיאוריה, אבל היא עדיין לא ברורה לגמרי. אבל נקבל את העניין, ולכן יש לנו חשש שבכל עסקה, ואתם יכולים לראות את זה בגמרא באופן ברור, שבכל עסקת מכר או איזושהי עסקה, יש פה משהו שהוא בעצם הדבר. ומזה נקודת המוצר. אז לכן, אם באמת אנחנו באים ואומרים, אדוני, אתה מקבל עסקת הכלל, ועד מאוד עושה עסקת הכלל. אבל ברגע שהקונה חייב להחזיר, הסיפור הוא סיפור של הדבר. אין לך חייב להחזיר. אין פה שום דבר שלא אומר כמה זאת אומרת חייב להחזיר. אמרנו, אם הקונה מביא את דעתו, שהוא אומר, אם אני רוצה, אחזיר לך, זה בסדר. אז כתוצאה מזה, הקונה יכול באמת לראות להחזיר או לא להחזיר. ואפשר אולי להכיר בעניין הזה של עסקת נכר, גם לא וגם לא טוב. אז אני לא יודע למה היינו צריכים להסתבך עם כל המקרים, יש קריטריון אחד, האם הקונה חייב להחזיר או לא. אם הוא חייב להחזיר, אדוני, תסלח לי מאוד לסיפור של הדבר. אז אקשה עליך, אם זה היה כל כך פשוט, כן? למה הראש אומר הפוך? כי הראש אומר הפוך. הראש אמר, הראש אמר במפורש, הרי במקרה שלפנינו, של אותה הלוואה שראובן מלווה לשמעון, ושמעון לא פורע את החוב, ועכשיו ראובן גובה את הקרקע, כן? גובה את הקרקע בחובו, שאמרנו שבעצם זה מכירה, כי הוא יכול למכור את זה הלאה, והגמרא אומרת שהוא מכר את זה הלאה,
והוא מכר את זה הלאה, אז בעצם המכירה תקפה כבר לגבי הקונה השני. ובכל זאת ראינו שאם עכשיו יבוא שמעון עם הכסף חזרה, ראובן חייב להחזיר לו. יש מצב שחייב להחזיר. והראש אמר, והראש אמר, אוקיי, אז אנחנו מנסים להבין. לא, אני לא יודע, אני לא יודע, אבל אני אומר שהקריטריון הזה הוא כל כך הגיוני, לא בגלל שאני אומר אותו, אלא מכל מהלך הגמרות בנושא הריבית, אתה רואה את הדבר הזה. אתה רואה את זה ממש, האם שיער בשיער בצורה כזאת זה כן, אבל אם יש לו, אז זה כבר לא. אתה מרגיש את העניין הזה שאתה רוצה לבחון האם יש בנזקת מטר, או בעצם כאן יש ניסיון הערב. אני רוצה להמשיך את הכיוון שלך בנקודה אחת, ואנחנו נסיים כבר. אני רוצה עוד להעיר לגבי הערה שנאמרה כאן לגבי שבח קרקעות. כן. שבח קרקעות מתעורר בעיה רצינית, אבל בשבילי, אם אתה צריך להחזיר בשמיטה את הכלי עובד, סליחה, אם אתה צריך להחזיר את הקרקע, אז יש לך בעיה, נכון? אז הפסק דין המפורש הוא זה, שגם אם קנית שנתיים לפני היובל, איש בקרקע. למה? מקרקענים, אנחנו לא רוצים שהקרקע תעמוד. הרי אם הוא קונה את הקרקע, הוא רוצה לעשות בה משהו, למשל בניין. אם את מגיע היובל, הוא צריך להחזיר, הוא מקבל חזרה את השבח. כל מה שהוא צריך להחזיר, הוא צריך להחזיר את הקרקע, אבל אם ישביך, הרמב"ם אומר את זה במפורש, הוא מקבל חזרה את הקרקע. רק בדיעבד, יש משהו עוד. את השבח. את השבח. הוא מקבל את השבח. אם הוא קנה שם בניין, הוא רוצה את הקרקע בחזרה, הוא אומר לי, אדוני, אוקיי, תחזיר לי את ההוצאה של הבניין. וזה מפורש, וזו הערכה ברורה, והיא מאוד הגיונית מבחינה כלכלית, כי אחרת אנשים, מה היו עושים? מחזיקים קרקע לפני היובל, ולא יכולים לא לקטוע בפרדס, ולא לקנות בעלי הבניין, למרות שהייתה להיות. יישר כוח. אז אנחנו בעזרת שבוע הבא, בהמשך לדברים האלו, נראה שיש שיטה מיוחדת בריטווה, שהריטווה באמת אומר שאנחנו צריכים לעזוב את כל העניינים הפורמליים ולנסות לחדור לעומק כוונת הצדדים ולראות מה התכוונו. האם התכוונו להלוואה או שהתכוונו למכירה. וזה הבסיס. עכשיו אם הלכה כריתווה או לא בדבר הזה, אז זה בעזרת השם שבוע הבא.